חינוך ל-2014. אנחנו ממש, ממש מתרגשים שבאתם. זה כיף נורא גדול לראות בקהל גם אנשים שהם חברים ותיקים ושותפים לדרך, וגם אנשים חדשים. ואנחנו פשוט נתחיל, אני לא אכביר במילים. אני רוצה להזמין את אלון חן, סמנכ"ל שיווק בגוגל, לתת את דברי הברכה הראשונים, ואנחנו ממשיכים קדימה. תודה רבה, יעל. אז אני גם לא אכביר במילים, שומעים אותי טוב? אני שומע את עצמי באקו. כן? אז ברוכים הבאים לקמפוס תל אביב. נחכה שכולם יתיישבו. חסרים מקומות? כל מי שבצדדים? לא? אז ברוכים הבאים לקמפוס תל אביב. זה בעצם קמפוס שלם שמוקדש לקהילת היזמות, טכנולוגיה וחדשנות בישראל. מי מכם היה פה כבר באירוע לפני כן? אז כן. לא הזמינו, אז לא צריך להזמין. נכנסים לאתר של קמפוס תל אביב, ויש שם בין 2 ל-3 אירועים ביום. אנחנו מאוד שמחים היום שערי חינוך פה איתנו, אנחנו מאוד שמחים לארח, הם שותפים לדרך. רק ככה לסבר את האוזן, מעבר לאירועים שיש פה בקמפוס תל אביב, הקמפוס בעצם נוצר לעזור לסטארט-אפים ישראלים, למצוא אחד את השני, לעשות נטוורקינג, לשמוע על טכנולוגיות חדשות, אגב לא רק טכנולוגיות של גוגל, כל מי שיש לו מוצר או פלטפורמה מוזמן לעשות פה אירוע. אנחנו מזמינים גם אתכם, אם יש לכם דברים שקשורים ליזמות ולחדשנות, אתם יכולים פשוט להיכנס לאתר של קמפוס תל אביב ולומר על מה האירוע שלכם, לכמה אנשים אתם צריכים אותו ולהשתמש בפסיליטיז האלה. אני רק אומר עוד מילה אחת על התוכנית שלנו, על גוגל בחינוך ועל שיתוף הפעולה עם ערי חינוך, עם משרד החינוך. ראיתי פה חברים קרובים, את רונית נחמיה, רוני דיין. איפה אתם? תשימו את רימו יד. כן, שם מאחור. וגם כמובן אורט, ראינו פה את שרון גרינברג, אבל כולם שם. בעצם גוגל בחינוך שמה לעצמה מטרה, באמצעות הפלטפורמות שלנו וכל עקרונות החדשנות שלנו, בעצם לנסות לעזור להביא פדגוגיה קצת יותר חדשנית עם הכלים שלנו ועם הדרך שלנו. ואנחנו שמחים שערי חינוך היא חלק מהתוכנית עם שאר השותפים. כמה מכם היה להם בבית הספר הדרכה, או המורים שלהם, או הם בעצמם הגיעו לתוכנית הכשרה של גוגל? אוקיי, אז אנחנו נרשום את זה לעצמנו, ואנחנו צריכים להגיע לעוד הרבה. אבל נכון היום הגענו במעגל ראשון ושני לכ-15,000 מורים בישראל, ואנחנו באמת מקווים שטכנולוגיה וחדשנות בכלל יהיו חלק מהפדגוגיה. אז תהנו מהמשך היום, ושוב תודה שבאתם להתארח אצלנו, ותודה לכולם שבאו. תודה. למי שלא שם לב, לוז הכנס מופיע לכם פה, אז אתם יכולים כל הזמן לראות באיזה נקודה אנחנו. אנחנו בנקודת הפתיחה, ויש לנו עוד ברכה אחת לפני שאנחנו ממשיכים. שלום, אני מבקש לברך את ראשי הערים וכל קהילת החינוך של ערי החינוך בישראל לרגל הכינוס שלכם. אני רואה בכינוס הזה בשורה גדולה, משום שבדרך כלל אנחנו נוטים לחשוב שכשאנחנו משתפים פעולה ויוצרים מעגלים משותפים של ערים או קהילות, אנחנו עלולים לאבד את הייחודיות שלנו. אבל מי שמבין תהליכים של פריצה ותהליכים של שיתוף פעולה לעומק, יודע שככל שהמערכת נפתחת יותר, היא מגבשת יותר את הזהות שלה. ולכן המהלך הזה של ערי חינוך הוא מהלך שבסופו של דבר יסייע לכל אחת מהרשויות, לכל אחת מהשותפות בתוכנית הנפלאה הזאת של ערי חינוך, למקד את מה שיש לו, לתת קודם כל לקהל היעד שלו, לתושבי העיר, אבל גם מהי נקודת הייחודיות שיש בתוכו כדי לתרום למדינת ישראל ואולי גם לעולם כולו. אנחנו נמצאים בזמן של נקודת פריצה, שבו אנחנו נמצאים בסוף עידן של מערכת חינוך ריכוזית, של מערכת חינוך שעובדת בשיטה של פירמידה, שבו אנחנו עובדים במערכת חינוך שבה ההיררכיה היא החלק המרכזי והמשמעותי, לעולם שבו המערכת נפתחת ומתחילה לעבוד בעולם של שיתופי פעולה רחבים, לעולם שבו שיתוף הפעולה הוא כוח ולא חולשה, לעולם שבו החשיפה מאפשרת ייחודיות ולא צמצום,
לעולם שבו היכולת שלך לעבוד עם שותפים קרובים ורחוקים כאחד מגדירה את היכולת שלך להביא חזון חינוכי חדש. אני בטוח שהכינוס הזה, ההרצאות החשובות שתשמעו, השיח המיוחד ביניכם, יהיה עוד שלב בנקודת הפריצה ההכרחית כל כך להרים שלכן, למערכת החינוך ולמדינת ישראל בכלל. בהצלחה לכולם. טוב, אז אנחנו ממש מתאים באחד, מתרגשות כלומר, ואני גם מפחד. אנחנו הולכים לעלות עכשיו, אנחנו יוצאים לדרך ואנחנו מקווים שעוד רגע יעלה איתנו פה, כן, סוגת המיטרה. והנחת העבודה שלנו היא שכולכם מכירים את סוגת המיטרה. מי שלא מכיר, אני אגיד בכל זאת מילה אחת, שתיים, על סוגתה. סוגתה בעצם זה הדמות החינוכית כמעט החזקה ביותר היום בעולם. שתעשו באינטרנט סוגתה מיטרה, תראו אותו מרואיין בכל רחבי העולם. האיש בעצם, הרעיון המרכזי שלו, שהוא עשה משהו נורא נורא פשוט. הוא עשה את הניסוי שנקרא מחשב בקיר, והחור בקיר, והוא שם קיוסקים, מחשב שנמצא בקיוסק ברחובות באודו, והוא נתן לילדים חופשי להשתמש בהם. ובאמת הוא בא לבדוק אחרי תקופה, והוא גילה שההישגים שלהם הם רבים לאין שיעור לעומת ילדים שהלכו באותו זמן לבית ספר. ואז הוא אמר, בוא נעשה עוד ניסוי. הוא אמר, בוא ניתן להם תוכנות בתחום מסוים, ונשאל אותם שאלה בנושא של ביוכימיה. והוא בא ושאל אותם את השאלה, הם אמרו לו שהם לא מבינים את השאלה, הוא אמר, גם אני לא מבין את השאלה, אבל אני אחזור, זה נורא חשוב הנושא הזה, אני אחזור עוד חודשיים לשאול אתכם מה קורה. והוא חוזר עוד חודשיים, והרמת ידע שמפגינים מפילה אותו, ואז הוא מתחיל עולם מחקר שלם, ושזה מביא אותו בסופו של תהליך, להופיע בטד, ואחרי שהוא מופיע בטד הוא זוכה בפרס טד, ואת הכסף של פרס טד, אני לא יודע אם אתם יודעים, פרס טד ניתן כל שנה לאדם אחד בעולם, לא בעולם החינוך, בעולם בכלל. והוא היה איש חינוך הראשון שזוכה בפרס טד, ואת הכסף שלו הוא השקיע בבניית משהו שנקרא סול, Self-Organized Learning Environment. והוא הקים כאלה 5 מרכזים באודו, שברגע זה הוא נמצא שם באחד מהם, בקלקוטה, והוא הקים עוד 2 מרכזים כאלה באנגליה. וזה מתחיל לייצר שיח מאוד מאוד מרתק בעולם החינוך, סביב בעצם 4 דברים שהוא גילה. הוא גילה דבר אחד, שברגע שמאפשרים חיבור חופשי לאינטרנט, קורים דברים שלא הצלחנו לחזות אותם קודם. 2, הוא גילה ששאלת חקר משמעותית יוצרת למידה, ומבחינתו שאלת חקר משמעותית זה שאלה שאין עליה תשובה. הוא גילה שברגע שהוא אומר לילדים, לשאלה הזאת אין תשובה, המוטיבציה שלהם עולה דרמטית, ברגע שהוא אומר שהם חושבים שיש תשובה, המוטיבציית למידה יורדת דרמטית. הדבר השלישי שהוא גילה זה שלמידה אישית היא לא אפקטיבית ולמידה קבוצתית היא אפקטיבית לאין שיעור. והדבר האחרון שהוא גילה זה המבוגר המשמעותי, שהוא קורא לזה סבתא תומכת, שמה שהוא אומר שבעצם האדם המשמעותי לילד הוא האדם התומך בו, לא דווקא זה שמומחה בידע. ויש פה סיפור גדול. אנחנו הזמנו אותו היום לפה איתנו, הוא כבר איתנו. היי סוגת, אה? And now I need to change a little bit what I thought. First of all, it's a great honor to host you here, Professor Sugata Mitra. It's to us I can say it's a big celebration to host you here in our conference. It's the Conference of Education Cities, and we are here in Tel Aviv in the Google campus. You know, what we think to ask you is to...
To bring your ideas and insights about the situation of education today, because what we say in every place in the world that we are building the 21st century education system. But if you go to the classes, you can see the 20th and in some places the 19th century education system. And the question is what we need to do to big, to small things that can make a big change to the education system. So thank you, and the stage is yours. Thank you. Thank you. I think Jakob was introducing, and I hope he said only good things. So, you know, the problem that we need to discuss is actually quite simple. We know that everybody uses the internet. I'm sure everyone in this room uses the internet. But if you look at our schooling systems, then neither in curriculum nor in the pedagogy and nor in assessment is the internet anywhere there. So there is a big disconnect between what you do in real life and what you do in school. So I'm trying to see if there is a way to connect these two things. Just to give you a simple question, what would happen if you allowed the use of internet inside an examination hall? If you think about it, it will cause several very major changes. First of all, the way in which you make up questions will have to change completely, because there is no point making a factual question which just search and answer. So the nature of your questions will have to be different. Then, if the nature of the questions become different in the examination, the teacher has to change how she deals with subjects. Because if you know as a teacher that your student is going to have access to the internet during the examination, then how you teach will have to change completely. So a change in the examination system will cause a change in the pedagogy. And similarly, a change in the pedagogy will cause a change in the curriculum. Because if you are then putting a curriculum, you will again leave out the factual bits, Sugata, and put in Sugata, sorry, more analytical. Sugata, because we have a little voice problem, maybe we will translate you and then you continue, okay? We will present now. One minute, okay. אנחנו לא נעשה עצירות כל הזמן, רק את הנקודה הזו שהיא מאוד חשובה שסוגתה ביקש מאיתנו גם מראש לומר, למרות שזה קצת נקוטע. השאלה אודות פתיחת האינטרנט בהיכלי הבחינות. מה עושה שינוי של מבחן בחומר פתוח לפדגוגיה? איך הוא משנה את כל מערך המבחנים בנקודת נגיעה אחת? אוקיי. So, thank you, Sugata. You can continue. Yes, okay. So what Jakob was saying in the beginning, that what is a small change that can cause a big difference,
I think it is only one of the things could be just this one factor, allowing the youth, the internet, to answer questions. I have been trying to tell this to different governments, but the educational system of most countries is not prepared at this point to be able to make that change. So what I'm doing instead is that I am creating my own questions and then giving that to children and saying to them, I will not teach you, but I will ask a question and you use the internet and give me the answer. These questions obviously cannot be simple questions. They have to be qualitative questions. They have to be difficult questions. And the surprising thing is that little children, even children who are 9 or 10 years old, once they used to this method, if you ask, do you want an easy question or do you want a difficult question, will always say, we want a really difficult question. Because they feel that confident enough to answer it. But having said that, I think I would leave it to a conference like yours to try and figure out how do you get this into the mainstream education system. I don't really know how to do it. And teachers who have tried agree that it works. But when I say to them, then why are you not doing it? Then they will say, because I have my conventional curriculum, my conventional pedagogy, and my conventional examination. I can't move. So I would put both this as a question, perhaps you and to Yakov, how do we get out of this? I think, Sugata, it's you put a strong question to us, but if I thought about what you think, what you say, it's to me, if the main idea is to you go to different places in the world and they suggest them, let's make a test with open internet. And most of the places don't have enough courage to do it. So I think in this audience now that sit with us, I'm sure that it will be a group of teachers, headmasters, head of Department of Education that will say, we will jump. And that's a very interesting situation because if they jump to this small, I don't know what to say, pond, that can be interesting, no? And if we can create a group of, for example, in Facebook or in other place, that people that connect to this group that try to do this in their school class, and you will be in this group, and me will be in this group, that can give the people a lot of brave to do this jump. Yes, and I see what you mean, and that perhaps could be a good way to start. I will now shift a little bit to tell you a little things that I learned about how to set up an environment. It's very simple. It looks basically like a cyber cafe for children, except that the screens must be big and they must be clearly visible to other people who are around. So I make walls out of glass. Okay, that's very important. So I'm not talking about children trying to access the internet like this. Okay,
I'm talking about children who will try to access the internet on a really large screen in groups, groups of four, groups of five. Okay, if you do that, what happens is that they talk to each other, and they don't only focus on their own computers. So I find that this fact is very important and often overlooked in those schools where there is money. People will say, well, I'll buy one computer for every child. But that's not the point. It's pedagogically not good. What you need to do is to have fewer computers so that children can move around them and talk to each other. The second important fact is that you must have good quality bandwidth. And as you can see, even with a large conference like this, bandwidth is a problem. And we must solve that problem. We have to go to the computer and the telecom companies and say to them that schools must have inexpensive, reliable bandwidth. If the defense forces can have it, if hospitals can have it, why can schools not? And again, I find when I go from country to country that it's the schools which have the poorest bandwidth. And not only do they have very low bandwidth, they also have very strong filters. In one school, I asked the children a question about the artery of the heart. Do you know that they could not actually get any pictures out because the computer said it's a body part and therefore it cannot be shown? So we need to get out of these kinds of difficulties so that schools can have the kind of bandwidth that they need. Then the issue of when you go to remote areas, there is the issue of electricity and how to provide it. I don't know how much of this is a problem in your country, but in my country it is the problem. I don't get power, reliable power. And finally, of course, you have reliability of the computers themselves, because if the computers don't work properly, then the whole system fails. So I'm trying to create a design which will work anywhere. And I'm in the middle of building that. It will take maybe another 3 or 4 months before the first few, they're called schools in the cloud. The first few of these come up, and then I will see how well they work, and then make a plan which we'll share with everybody. So, Sugata, now we will ask people to. That have question to ask this question to you, and so אנשים שרוצים לשאול את סוגת השאלות מוזמנים, במיוחד אלה שיושבים פה מקדימה שכבר שאלו שאלות באינטרנט, אז יש להם עדיפות, אבל אם הם לא עולה להם שאלה, אז כל מי שרוצה לשאול שאלה מוזמן. כן, עכשיו מאוד מאוד חשוב שלגיד שהוא ביקש מאוד לא לשאול אותו שאלות שלא קשורות למה שהוא דיבר. זאת אומרת, לא לשאול אותו שאלות של מה ששמענו שהוא עשה או משהו כזה, אלא שאלות בקשר למה שהוא דיבר. Hi, Sugata. I'm Robbie from Alfei Mnashe. Very pleased to meet you. Let's say your vision is fully fulfilled in India. What do you see in India and around the world? What do you see? Okay, it's a very interesting question. What I would like to see is a schooling system where at the end of the school, the child who comes out does not need to be examined at all.
You know, there is an assumption that in order to find out if the school did the job or not, we have to give an exam at the end of it. I think we don't need that exam anymore. We could think of a situation where the child comes out capable of doing certain things anyway. I don't know if this is making sense, but I will put it another way for you to think about it. What would you think of, or imagine a world where if you ask a child, do you go to school? He gives the answer, I don't know. Okay, imagine a school that is built such that the child will say, I don't know if I go to school or not. If we are going to really have an information society, knowledge society, if we are going to really use the cloud of information around us, then where is the need to have a place where you have to go? That place will continue to exist, but it will be a place where you go to meet your friends. When it comes to learning, I don't see why it needs to be localized in space. In a time where we didn't have enough books, we didn't have enough teachers, we needed to localize it. We don't need to do it anymore. So a short answer to your complex question is, if it goes where it should go, then school should vanish. עוד שאלות? עוד מישהו מהקהל רוצה לשאול? הזדמנות חד פעמית. יעקב, אתה רוצה? רגע, יש פה שאלה, אז בואו. תחליטו ביניכם, כי אני לא רואה. בואי, בואי, בואי. We have another question for you in a minute. Hi, my name is Dana. Nice to meet you. My question is a bit more for the practical aspect. Can you please give an example of a question that you ask children? And how was the process of the learning? How much time did it take them? And what was the outcome that they were pleased from or you were pleased from? Okay, that also is a good question. I can make out that it's a question from a teacher who actually practices. So I think it is a very practical question. And my answer would be that as long as we try to fit this new system into the old model, we're going to have a lot of problems. We're going to have a problem of, you are supposed to teach geometry within 3 months, a certain amount of geometry. Well, my system cannot guarantee that. It may take 3 days or it may take 6 months. I don't know. Also, I think that the division of subjects needs to be eliminated. Subjects are no longer inside boxes. So it's not as though the bell rings and geography finishes and history begins. We must find a way to combine them. I'll give you an example which might partly answer. Actually, I'm not giving a very good answer to her question yet. It may partly answer her question. I once made up a question for 10-year-olds in South America. The question was, why do we have 5 fingers on each of our limbs? You know, who decided that number? Why not 6? Why not 4? Why not 3? Who chose 5? And, you know, the children engaged completely with this question. They discussed everything about it. One group of children said, we have 5 because God said we must have 5. Another group of children disagreed with this and said, no, it can't be that simple. And anyway, they raised a very interesting point. They said,
anyway, even if God had decided how many fingers, why did he choose 5 and not 4, 6? So then they went into evolution, they went into anthropology, and believe it or not, finally they found the answer in geometry. So do you see what I mean by, we don't need those boxes. A single question can drive everything together and roll everything together into one piece of knowledge. What that requires is for a government or an agency to sit and create a curriculum of big questions. The really difficult big questions which has always driven human beings forward. And not turn the system backwards. You know, what we do now is that we start from what we call basics, and then by the time you are 25, you face the big questions. So for all those 25 years, you go around saying, why are they teaching me this? Why are they teaching me multiplication tables? Why are they teaching me algebra? Why are they teaching me geometry? Why are they teaching me history? But if we were to turn it upside down and say, who are you? Where are you? And why are you? Your entire curriculum will follow from there. And 8 and 9 year olds are fascinated by big questions. For those of you who are mothers, you will know that, you know, the kind of questions that 5 and 6 year olds ask, they are not simple questions. They are not questions like, what is 5 into 23? Their questions are much more difficult than that. Their questions are about why things are the way they are. We have taken all that out of the curriculum. And as a result, they're left with 12 years of schooling whose meaning is not clear to the students. And if the meaning of schooling is not clear to them, how will they engage? So the curricular change has to be driven by an agency or a body which thinks completely differently. And as I said right in the beginning, the assessment system at the end must reflect the change in the curricular system. The assessment system must also ask the big questions. So, another example. In British end of school examination, GCSE, I found a question. The question was, how does evolution happen? A, B, C, D. A was by natural selection. B was by unnatural selection. C was by something else like that. Really silly, you know. And I thought, why can't I just change that to saying, how does a caterpillar change into a butterfly? If that was a question in the examination, and if I gave the student about 30 minutes to answer it, if I allowed him to use the internet, if I allowed him to talk to his other students, I think I would get a much richer idea of his mind than I would by giving him that multiple choice question. So the examining authority also needs to change their thinking. So who will change the thinking? Well, I'm afraid I've spoken to many governments, and you know what the government says? It's actually something very interesting. The government says, of course it has to change, but who will change it? Not us. It is you, teachers. You have to change it. So that is what I want to place in front of you, to say that, you know, there is no point in our having 2 days of conference saying, you know, how bad things are. We have to focus at some point to say, how can it change? And then create that change somehow. So whether you're the principal of a school, whether you're a teacher in a school, whether you're short of time, you still have to make the change. One generation will have to do this so that the whole system can then change. That's my hope. And I hope you work on it.
I have another question from the audience, and she's saying that she's troubled of the idea of eliminating schools as a physical institute, because she thinks there's a place for school as a get together of children, as a place for socialization and a place of childhood togetherness. What do you say about that? Yes. Is the audio still on? Yeah. Can you hear me? Yeah, we hear you. We hear you. Can you hear me? Can you hear me? Yeah, we can hear you with a delay. Can you hear me, please? We can hear you. Can you hear us, Sugata? Because your voice is breaking up. Okay, so when it's on. Yes, but I have understood the question, and I think I did not explain very clearly, because she is absolutely right. You cannot remove the school. Of course not. The school is where you go to play, to meet your friends, to be out of the house for a few hours. All that must remain. But what you do inside the school, that has to be very different from what it is today. You don't have to sit in rows and columns listening to somebody telling you things in a world where you find out those things by yourself. So my answer to the question, and thank you for asking that question, I am not saying that the school building has to go away. It must remain. But answer to the question, do you go to school, has to change to, I don't know. Do you see what I mean? That you know, that the school is a place, yes, but it should be a place which is not associated with, I go to school to learn. It should be, I go to school to meet my friends. And yes, my friends are my own friends, and also my teachers, they're also my friends. So I go there to meet my friends. Where do you learn? I don't know. I learn everywhere. That's what we need to aim at. Thank you. So, Sugata, I will say that I learned from you today three things. One, if we will do exams with open and free internet. Second, we will build a curriculum around the big questions and not about the basics. And three, we will build places that they can call themselves school, but the main issue it will be to meet one another. And I want to do with you a deal. The deal is we will try to do it here in Israel. And we will make exams on these three ideas. And the deal is when I will tell you it's working, you will come to see it. Of course. Okay. So thank you a lot to be with us. Send my love to your wonderful wife and to all the people in India, and we will see you soon. All right. Yes. I will come to see your school. טוב, חבר'ה, וואו. אז א', מי ששאל אותי בחוץ, הכל בסדר, מזה הפחד מוות מהאינטרנט הזה, אבל אני אגיד לכם מה זה מזכיר לי. זה מזכיר לי, זה הזכיר לי עכשיו משהו מדהים, שהיינו, כאוס פעם זה גם טוב. זה מזכיר לי
אצלנו בשכונה בחדרה היה לנו משפחה עם טלוויזיה. היה לה, למשפחה הזאת טלוויזיה. זה, אני אגיד לכם, זה היה משפחה שלי. זאת אומרת, היינו במשפחה היחידה עם טלוויזיה. ומה שראו בטלוויזיה בהתחלה זה שלג. שלג, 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 שלג. עכשיו, כל הילדים מהשכונה היו באים לראות אצלנו את השלג. עכשיו, אם ראית משהו בתוך השלג, הנה, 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 משהו בתוך השלג. אחר כך המצב השתפר דרמטית, והיה, לא, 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 היה קו. ואם היינו באים כל הילדים מהשכונה אליי הביתה, ומסתכלים בטו, ואז היה שיפור דרמטי, זה עם ששת הימים, הופיע שקופית של שידורי ישראל. לפני זה ראינו לבנון בשלג. אז זה מה שהזכיר לי עכשיו, אבל ברור לי לגמרי, שנה הבאה אנחנו רואים פה את סוגת המיטרה בשידור מדהים, ואין שום בעיה. ותלת מימד בעוד שנתיים. אז, אבל באמת חבר'ה, אני חושב שלי יוצא מדי פעם להיפגש עם סוגת בכנסים שונים או בפגישות שאנחנו מארגנים, ואחד הדברים, תודה, אחד הדברים שאני אוהב לראות זה איך הוא שם את הדברים במסודר. האיש פשוט גאון בלשים את הדברים בצורה מסודרת, וברגע שהוא אומר, זה נורא נורא פשוט, בואו נעשה מבחנים עם חומר פתוח, זה ישנה את הכל. הרי הילדים האלה יחיו רק עם חומר פתוח, אז בואו ניתן להם מבחן בחומר פתוח, ואז תעלה השאלה, אז מה מלמדים? ואיזה שאלה שואלים? ומה הקוריקולום? והכל מתחיל להיות להשתנות, ובאותו תהליך עולה השאלה השנייה, השאלות הגדולות. האם שואלים שאלה שמרתקת ומעניינת את כולם ואיתה הם יוצאים לדרך, או שואלים את שאלת הבסיס שאותה חקרו באקדמיה אנשים וגילו, ואז אנחנו מלמדים את זה בבית ספר. ובאמת, איך יוצרים מרחב פגישה? וזה שלושה דברים שמדהים ככה לשמוע את זה. עכשיו, עכשיו זה בעצם תורי לדבר. ואני, ההרצאה שלי תהיה בסוגיה שאנחנו בעצם מדברים בה כל הזמן. זאת אומרת, אם אנחנו די, יש קונצנזוס, אוקיי? יש קונצנזוס שצריכים לעשות מערכת חינוך אחרת. אז למה זה לא קורה? למה בסוף של דבר אנחנו נכנסים לכיתה ומוצאים את הכיתה הזאת? זאת אומרת, מה קורה פה? הרי כמעט בכל כנס תסתובבו היום בעולם, בכל ספר חדש שתמצאו, תראו שצריך להתרחש שינוי. והשינוי לא מתרחש. הוא מתרחש בתיאוריה, בכנסים כאלה, אבל בפועל בכיתה יש נגיד 10% שפרצו, ויש 90% שנמצאים שם איפה שלפני 100 שנה היום. ואני לא מדבר על ישראל, אני מסתובב בכל העולם, ואני יכול להגיד שזו איזושהי תמונה שרצה בכל העולם. כדי להבין את זה, חייבים להבין לעומק את תומאס קון. תומאס קון הוא התשובה הברורה לסוגיה הזאת. מי זה תומאס קון? תומאס קון מדבר, הוא כותב את הספר שלו בשנת 1971, והוא מדבר על מבנה המהפכות המדעיות. והוא בעצם, מהרגע שהוא כתב את הספר, זה משהו ששינה עולם. להבין. פעם חשבו שמגלים גילוי מדעי, המדע משתנה. ככה חשבו. מה שתומאס קון בא וגילה לנו, לאחרונה הסבירו לי שתומאס קון, זה ב, לא זוכר באיזשהו מקום באירופה, לכהן קראו קון. אז הוא גם יהודי. אז, וסוגת ה... לא יהודי. והוא עוד לא גילה את זה. ומה שתומאס קון מגלה, הוא אומר, חבר'ה, בין שמתגלה גילוי מדעי ובין שקהילת המדע מאמצת אותו, יש טווח זמן. שבין שקופרניקוס מגלה שאנחנו לא מרכז העולם, לבין שמאמצים את זה לוקח 250 שנה. לבין
שכטמן מגלה שיש את המחומש הזה, הגרעין המחומש הזה, ובין שמיד מפטרים אותו מהמקום עבודה בגלל שהוא טרללה, ובגלל שאחר כך לוקח עוד 25 שנה עד שהקהילה מקבלת את הרעיון. בין שמגלים את נדידת היבשות ויודעים שהיה נדידת היבשות, ובין שזה מתחיל להופיע כמשהו סגור, לוקח איזה 30 שנה. כלומר, מה זה, מה קורה בשנים האלה? בשנים האלה, לפי קון, משתנה הפרדיגמה. מה זה הפרדיגמה? הפרדיגמה זה הרעיון הבסיסי שמוביל אותנו, שמה שקון אומר זה משהו נורא חשוב. הוא אומר, ברגע שפרדיגמה קיימת, יש חידות של הפרדיגמה, וכולם עסוקים בחידות. וברגע שאתה עסוק בחידה, אתה לא עסוק בדברים אחרים. לדוגמה, אולי יש טעות בפרדיגמה. אתן לכם דוגמה. חידה שהתעסקנו בה המון המון שנים, זה איך יותר תלמידים מסיימים בגרות. חידה. ואז אנחנו כולנו, אני, אתם, עסוקים בשאלה איך, איך עושים את זה, איך עושים את זה, איך עושים את זה. אבל לא שואלים את השאלה האם יש משהו אלטרנטיבי. אנחנו עסוקים בזה. או יש המון המון חידות שפרדיגמה יוצרת חידות, ויש עיסוק אינטנסיבי בחידה. והשאלה המאוד שהוא שואל, זה מתי משתנה הפרדיגמה? אז הוא אומר, הפרדיגמה משתנה בתקופת משבר. מה זה תקופת משבר? שמה שאומרים שעובד, יפסיק לעבוד. נתן לכם דוגמה, מערכת החינוך שלנו. יש מה שנקרא הדור האבוד. אתם יודעים, מכירים? זה יצא עכשיו לעיתונות, לפני שנה מעט ידעו. מה זה הדור האבוד? זה החבר'ה בני 25-30, כל החבר'ה שעוזרים לנו עכשיו. ובשיחותינו הקודמות, הסוגיה היא ממה מתפרנסים. אמרו להם ללמוד את תואר ראשון, אז הם הלכו ללמוד תואר ראשון. הם עשו, אמרו להם תואר שני, אז הם עשו תואר שני, וחלקם אפילו עשו תואר שלישי, ואז הם מצאו שאין עבודה. אז יש להם עם התואר שלישי, הם הולכים לעבוד במלצרות. ואז זה לא בישראל, זה בכל העולם. ואתה אומר, רגע, איך זה יכול להיות שזה מחובר גם בארצות הברית, וגם בצרפת, וגם בפינלנד, וגם בישראל? אז רגע שיש פה משהו. ואז עולה הסוגיה, האם הפרדיגמה שאמרנו, יש פה איזה מסלול שאתה הולך ואתה מסודר בחיים, אולי היא לא עובדת, וצריכים לחפש פרדיגמה אחרת. ואז מופיעה מהפכה. מהפכה זה, תומאס קון מדבר, זה כמו המרת דת. זה תהליך קשה, קשה, קשה. זה כאילו האמנתי במשהו כל כך לעומק. ופתאום זה נלקח ממני ואני הולך למקום חדש. וזה תהליך שקורה במדע, וזה מה שקורה אצלנו היום בתוך מערכת החינוך. אנחנו בתהליך של שינוי פרדיגמה. כשאנחנו מדברים על שינוי פרדיגמה, אני ניסיתי בעבודתי בשנים האחרונות, זה לנסות לדייק מה זה הפרדיגמה שאנחנו היינו בה, ולאיפה אנחנו הולכים. אז, ופה אני יודע שיש פה הרבה הרבה חבר'ה ששמעו אותי הרבה ומעט, אז גם אלה ששמעו אותי הרבה, יהיה לכם עוד מעט דברים חדשים, וגם אלה ששמעו אותי מעט, יהיה לכם הרבה דברים חדשים. אז הפרדיגמה שקיימת זה פירמידה, שפירמידה זה התא של פירמידה. תא של פירמידה זה תא ריק, שמקבל אינפורמציה מלמעלה ומעביר אותה למטה. אני אסביר. אם אתם עובדים באיזשהו מקום שאומרים לכם מה לעשות, ואסור לכם לנגוע במה שאמרו לכם, ואתם מעבירים את זה למטה, אתם בפירמידה. עוד דבר חשוב שתדעו, תחפשו עבודה. פירמידות בתקופת התפרקות עכשיו. ואיך הן ממשיכות? הן ממשיכות שזה ממשיך למטה, ועוד ועוד, וככה זה מבנה פירמידה. מבנה פירמידה יש לה שלושה מאפיינים עיקריים. מאפיין אחד, התפקיד קובע את מעמד האדם. מה זה אומר? לא משנה שישב פה מישהו תותח, מי שקובע זה מי שפה. וגם העמיתים שלך, החברים שלך, הם בעצם מתחרים שלך. ושכולם רוצים להתחרות כדי להגיע כמה שיותר למעלה. והדבר השלישי, אם רוצים לעשות פה שינוי, תמיד הוא יבוא מלמעלה למטה. זה המבנה פירמידה. ובעצם התהליך מתחיל להשתנות, בעיקר המושג צונאמי מתחיל להיכנס לפני שנה וחצי. לפני שנה וחצי,
נשיא אוניברסיטת סטנפורד אומר, חבר'ה, הצונאמי נמצא פה, בתוכנו. שהוא אומר צונאמי, הוא מתכוון ל-disruptive innovation, לחדשנות משבשת או חדשנות מערערת. מה זה ה-disruptive innovation? זה שיש איזשהו ארגון פירמידה שעובד טוב המון המון שנים, ופתאום בצד איזה חבורת חבר'ה קטנה מתחילה לפתח טכנולוגיה חדשה, שעושה את אותו דבר שהדבר הענק הזה עושה, הם מפתחים את זה פה, ולאט לאט אם הם מצליחים, הפירמידה כולה קורסת. דוגמה מאוד מאוד טובה לזה, קודאק. חברת קודאק, שנת 2005, שליטה בלעדית בעולם הצילום. ומחזור של 13 מיליארד. באותו השנה באים ומציגים להם את המצלמה הדיגיטלית. זה עולה לבורד שלהם. והם מחליטים, זה שטויות, זה קבוצה קטנה של אנשים התעניינו בזה, זה אין לזה עתיד כלכלי. וזה היה ההחלטה שסגרה אותם. מה? אני יכול להיות רשימה ארוכה, אני עכשיו נותן דוגמה של קודאק. לצערי אני אפילו חי במקום שברגע זה קורה תופעות כאלה, ומשפחות רבות מוצאות את עצמם חסרות עבודה, בגלל שתבינו מה שקורה. בקודאק עבדו, בקודאק עצמה עבדו 10,000 איש. סביב קודאק אנחנו מדברים על מאות אלפים אנשים שעבדו. היום מי שמחליף את קודאק זה אינסטגרם, המובילה בתחום הצילום. אתם יודעים כמה אנשים עובדים באינסטגרם? 13 אנשים. ובעצם זה התהליך שקוראים לו disruptive innovation. disruptive innovation עושה שני דברים בסך הכל. הוא לוקח דברים מורכבים והופך אותם פשוטים, והוא לוקח דברים שעלו כסף והופך אותם או חינמים או זולים מאוד. וזה תהליך מאוד מאוד גדול שקורה ברגע זה. נגיד אנחנו מדברים, אנחנו פה בקמפוס גוגל. קמפוס גוגל הוא קמפוס שנועד ליזמים תל אביבים שבאים לעבוד כאן. בתל אביב אנחנו מעריכים יש כמה אלפי חברות סטארט-אפ. אנחנו העיר, זאת העיר עם כמות חברות סטארט-אפ השלישית בגודלה בעולם. ועכשיו תחשבו ש... כל חברה כזאת שמצליחה